עוברים למקום אחר בעולם, אבל שמאוד משפיע עלינו. בארצות הברית החלו פריימריז למפלגה הרפובליקנית, ואנחנו אוטוטו נכנסים לשנת בחירות. אנחנו עם הדוקטור קובי ברדה, עמית מחקר לחקר דתות באוניברסיטת חיפה, ומומחה לפוליטיקה אמריקאית. שלום. שלום. אגב, חשוב להגיד שהפריימריז גם במפלגה הדמוקרטית. אז מה? זה בשתי המפלגות. או, זהו, איך בדיוק זה קורה? כי שמה בכלל יש עוד מועמדים זולת ביידן? כן, בהחלט. בכלל, יש סיפור מאוד מעניין שמה, כי בניו-המפשיר ביידן וההנהגה הדמוקרטית ביקשה שלא יהיה בכלל פריימריז, אלא שימשיכו לדרום קרוליינה, אבל יש מועמד יהודי בשם פיליפ, שהוא חבר קונגרס, והוא פשוט שם את השם שלו על הבלט, ולכן יכול מאוד להיות שהוא פיזית ינצח את המדינה הזאת, כי הוא כרגע השם היחיד שם, והוא מאתגר בעצם, הוא ועוד מועמדת בשם אליזבת משהו, שנמצאים על הבלט מול ביידן. אבל כמובן הסיפור הכי משמעותי זה המפלגה הרפובליקנית, שם האירוע. והאירוע הוא בעצם היום הבחירות בניו המפשר, ונותרו שני מועמדים, וזה דונלד טראמפ וניקי היילי, ומה שהיא מנסה זה בעצם לאתגר אותו, נכון? לקבל, להפתיע לטובה. נכון, ניקי היילי, שמאוד מוכרת לישראלי הממוצע, אבל פחות מוכרת לאמריקאי הממוצע, בעברה הייתה מושלת של דרום קרוליינה, ושגרירתו של דונלד טראמפ לאום, שכולנו כישראלים מכירים את העבודה המאוד אינטנסיבית שעשתה כדי להגן על ישראל, אבל כפי שלא מכירים רוב הישראלים מי שגריר היום, או השגרירה יותר נכון, אז גם האמריקאים לא ממש מכירים אותה. יש לה בעיה מסוימת של מה שנקרא באמריקאית name recognition, זאת אומרת זכירות בקלפי, ומה שהיא מנסה לעשות זה מאוד מעניין. היא בנתה אסטרטגיה שעד עכשיו בינתיים עובדת לה לא רע. היא רצתה להגיע למדינת ניו המפשיר, שזו המדינה השנייה, היא הייתה בהייווי, סיימה שם שלישית, והיא רצתה להגיע לניו המפשיר כשהיא ראש בראש מול טראמפ, וזה הצליח לה. כאשר בניו המפשיר יש... זה הצליח לה, אבל בוא נגיד, לא בגלל שהיא הצליחה להפתיע במערכה הראשונה, אלא כי רון דיסנטיס הבין שבעצם הבוחרים שהוא רצה לפנות אליהם מעדיפים את המקור, שזה טראמפ. נכון, אבל עדיין, זה התוכנית העבודה שלה. מה הייתה תוכנית העבודה שלה? מה בעצם מנסה? הקרב בסקרים, ההבדל של טראמפ הוא עצום, זה בסביבות 45 נקודות הבדל, כן? ומה היא מנסה לעשות? היא יצרה איזשהו קמפיין מאוד מעניין, היא אמרה, אני אנסה לשים את כל הכוח שלי על ניו המפשיר, שמה זו מדינה שמאפשרת, בכלל, בארצות הברית ההצבעות נעשות במדינות, אין גוף פדרלי, המדינה קובעת את ההצבעה, ושמה כל אחד יכול להצביע, גם אם הוא רשום או לא רשום, רפובליקני או דמוקרטי, והמושל הוא רפובליקני שמאוד מאוד תומך בה. ואז היא ניסתה בעצם ללכת על קמפיין שאומר, בואו ננסה לשים את כל הכוח שלי ואת כל האפקט שלי, כי יש תופעה שנחקרה לא מעט במדע המדינה שנקראת אפקט ניו המפשיר. כאשר אתה מנצח את ניו המפשיר, וזה מוכח מדעית, יש לך איזשהו קיק-אוף מאוד משמעותי לקמפיין. אז כרגע היא כולה מושקעת בתוך הסיפור הזה, מתוך תקווה להגיע כמה שיותר קרוב. ומה אומרים הסקרים? זהו, כרגע זה מאוד מעניין, כי הסקרים, לא ראיתי כזאת שונות הרבה מאוד בסקרים. יש סקרים שמדברים על כמעט צמידות, אפילו לפני שבוע היה סקר שדיבר על 40-40. וואו. ויש סקרים שמדברים על הבדל של 16 נקודות לטובת טראמפ. לכן הקרב היום הוא קרב ממש, אפשר להפחית בחשיבות שלו מבחינת מה יקרה שם, כי זה יכול לסמן לנו את הדרך. צריך לזכור שהסיפור הגדול של כל ארצות הברית זה הסופר טיוזדי, זה בחירות שמתבצעות בכמה עשרות מדינות בו זמנית ובאופן סימולטני, בחמישה למרץ. ולכן, אם היא תצליח להוציא איזושהי תוצאה טובה, והתחנה הבאה זה דרום קרוליינה, זה המדינה שבה הייתה מושלת, ולנסות להשיג תוצאה טובה גם שם, היא פתאום תצליח לבנות איזשהו סוג של מומנטום בהתמודדות מול... ואחד, בעצם אחד הכלים שהיא משתמשת בהם בקמפיין, זה בגלל שהוא טעה בינה לבין ננסי פלוסי, שהייתה יושבת ראש בית הנבחרים הדמוקרטית, היא בעצם התחילה להטיל ספק ביכולתו הקוגניטיבית בגלל הגיל שלו. אני חושב שהיא מנסה, אגב, כל מי שניסה אי פעם לשחק במשחק של טראמפ ולהסתלבט עליו, נכווה. זה לא דבר חכם. מה שהיא כן מנסה לעשות, וזאת אומרת גם מאוד מעניינת, היא דילגה בעצם על הבייס הכי משמעותי של המפלגה הרפובליקנית, שזה האבנגליסטים, והולכת בעצם לנשות הפרברים. המסר שלה אומר, תקשיבו, תצביעו עבורי, אני בעצם יכולה לייצג עבורכם, וגם בהמון סקרים שנעשים, היא בעצם היחידה שיכולה לנצח את ביידן די בוודאות בכל...
בכל המדינות המתנדנדות. אז היא הלכה על מהלך שאומר, אני מנסה את נשות הפרברים, כאילו הלכה לסגמנטציה אחרת לחלוטין. אני חוזר עכשיו, אתמול חזרתי מארצות הברית, היה לי סרב של פגישות למשהו שאני עושה, ויש לי המון מנהיגים אוונגליסטים, אף אחד מהם לא אמר לי שהוא תומך בה. ההפך, הם אומרים שניסו ליצור את הקשר והיא בכלל לא הייתה מעוניינת להיפגש איתם, וזה מאוד מאוד קשה ומאוד מאתגר למצב במפלגה הרפובליקנית בלי הבייס האוונגליסט. כן, ברור. אבל זה כמו שמן ומים, והיא אמרה, אוקיי, זה הטקטיקה שלי, אני הולכת לנסות על נשות הפרברים, שדי נרתעות מה... בכלל, יש תופעה מדהימה, אני מדבר עליה כבר חצי שנה, דונלד טראמפ בונה קמפיין שאני קורא לו הבן של האלוהים. מה זאת אומרת? הוא משתמש באוסף של השנות מאסר הייעודי שלו, ככל שהוא מושע, בארבעה משפטים שמנועלים בו, זה אגב מעל 560 שנה, הוא משווה את עצמו לישו. הוא אומר, אני לוקח בעצם עבורכם את החטא שלכם, את החטא הקדמון, אני ישו. אגב, בחשבון הטוויטר שלי אפשר לראות סרטון מדהים. לא, אנחנו לא ניכנס, אין לנו זמן לעניין הזה. אבל בקשר לזה ש... זה מאוד מעניין וזה עובד מאוד יפה. אוקיי, טוב, נעקוב ונראה אם היא מצליחה להפתיע. דוקטור קובי ברדה, תודה רבה, איש אוניברסיטת חיפה. תודה רבה.